טוב, שלום עומר. שלום, שלום. ערב טוב לכולם, תודה שבאתם. פרופסור גל גם פה, אני רואה. אז את האמת שזה שיעור מאוד מרגש. אני מההיכרות שלי עם פרופסור גל ידיד, ומהיכרות שלי עם יונתן, אני בטוח שהולך להיות משהו מאוד מאוד מיוחד מהמפגש הזה, וזה משמח מאוד. אז שוב פעם, תודה שבאתם. רק נגיד שהמפגש הזה, הוא יכול להתחלק לשתי מפגשים, זה תלוי ככה בדו-שיח שאנחנו הולכים לפגוש. אם תרצו מפגש נוסף, חלק 2 מה שנקרא, אז אתם מוזמנים לכתוב לנו בצ'אט. תודה רבה, תהנו. תודה רבה עומר, תודה. אז שלום לכולם, ערב טוב, באמת מתרגש עם פרופסור ידיד לזום משותף על כל הנושא החשוב הזה שאנשים נמצאים בחרדות, בלחצים, לראות איך אפשר לפתור את הבעיה הזאת, להגדיר אותה לפני כן, להגדיר את המטרה, איזה טיפולים עוזרים, איך המוח מגיב. אז קודם כל ערב טוב פרופסור ידיד, מה שלומך? ערב טוב וברך, ברוך השם. ברוך ברוכים הבאים. השם. אז אנחנו נחלק את השיעור לכמה חלקים. חלק הראשון, יש שאלות ששלחו לנו מראש, שקשורות לחרדה וגם לטראומה, ולאחר מכן, מי שרוצה יוכל לפתוח מצלמה, יוכל לשתף או לשאול שאלה, ואנחנו ננסה לענות, כל אחד בתחומו. אני אתן רקע קצר, אני מרצה במכון אבולעפיה, הר"ם בישיבת הסדר בתל אביב, ויש לי את הקליניקה שלי במודיעין, ופרופסור ידיד הוא בעצם ממחקר המוח באוניברסיטת בר אילן, יש לו את התחום שלו בחקר המוח, אבל עושה דברים חשובים ומרתקים. היום הוא משתף אותנו, אני מניח, גם מתוך המחקרים שהוא עוסק בהם, שקשורים גם להתמכרויות. יש איזושהי גלולה טבעית כזאת שעבדו איתה וחקרו אותה, ועדיין אנחנו חוקרים אותה. יצא לי לדבר איתו הרבה על מקרים מסוימים, ולראות איך אפשר לשלב את הדבר הזה, איזה ויטמינים יש שם. נשמח שתשתף גם כאן הערב. אז אני אתחיל בשאלה הראשונה, שאלה שהיא באמת שאלה בסיסית, אני רואה ששלחו לי אותה, כי באמת רצו אולי חידוד, אולי בסוף יש גם שאלות המשך. אז שאלה היא, מהי חרדה, סוגים שונים של חרדה, ומה הגורמים האפשריים לה? אני אענה מההבנה שלי, מהידע שלי, ואחרי זה פרופסור ידיד ימשיך מהמקום שלו. אז קודם כל, מה זה חרדה? חרדה זה פחד מאיבוד שליטה, פחד שהדברים לא יתנהלו בדיוק כמו שאני רוצה שהם יתנהלו. ככל שאני מתרגל להיות בשליטה, ככה החרדה תהיה גדולה יותר, וכל מפגש שלי עם התחושה של האיבוד שליטה, הוא יוצר את חלקנו, הזעה, קוצר נשימה, דופק מהיר, תחושה שאני לפעמים עילפון גם, כן, יש שם הרבה סימפטומים, שכביכול הרגשה של אני כבר לא מסוגל להיות בתחושה הזאת בגוף, התכווצות של השרפת, צניחה, כל הדברים האלה גורמים לנו להיות בתחושה שהעולם חרב, כל אחד ודרגתו. יש חרדה חברתית, ויש חרדה קיומית, יש חרדה כלכלית, יש חרדת נטישה, יש הרבה סוגים של חרדות, אולי ניגע היום בחלק. והגורמים, מה שאני רואה, הרבה פעמים הגורמים מתחילים בילדות, בגיל המוקדם. מה שיכול לגרום במיוחד לחרדה זה לגדול באזור שהדמויות בבית הגידול שלי לא היו יכולות לשאת תחושה של חוסר שליטה, תחושה שלא הכל מושלם, תחושה שהדברים שקורים בעולם הם לא שלמים ומדויקים. וכשראיתי את זה במו עיניי מהדמויות ההוריות האלה, אז הדבר הזה גרם לי לפתח את הדבר הזה אצלי, כי בסוף הרבה מהדברים שאני רואה, אלו הדברים שאני אקח לעצמי. עד כאן בשאלה הזאת. אני אשמח לשמוע את הרחבתך, פרופסור ידיד, ולהחכים ממנה. אז אני אומר תודה רבה ליונתן באמת באמת ההגדרה המאוד מדויקת, אני חושב. ניתן ברשותך אולי איזה זווית אחת נוספת ככה, דווקא מתוך בעצם ההתבוננות שלי
בתוך העולם של המוח, כמו שנקרא, אבל בואו קודם כל מבחינה ביוריסטית גם לראות מה זה אומר. קודם כל זה שהיא תעוקה, כן, חרדה זה לא דבר שנוח לחיות איתו, וממה זה בא? אני צריך לזכור שאנחנו מנווטים בעולם דרך מערכת התגמול. אנחנו הולכים למקום שטוב לנו, שנוח לנו, שאנחנו מרגישים מספיק בטוחים, ולפעמים יש דברים שלפעמים אנחנו לא יודעים, לפעמים אנחנו כן יודעים, לוקחים אותה כריזיקה, אבל הרבה פעמים נתקלים בכל מיני מצבים שלא נוח לנו. עכשיו, המוח שלנו בעצם הוא machine learning, הוא למד המון דברים, כל אחד בגילו שלו חווה המון דברים, ראה דברים, אנחנו נוסעים באוטובוס, אנחנו קולטים המון ריגושים, המון דברים, המון חוויות וכו'. והכל נסבר אצלנו בתוך המחשבה. מזה המוח לומד, מתי נינוח לנו, מתי לא נוח לנו, מתי אנחנו בורחים, מתי אנחנו כואבים וכו'. ואז כשבעצם אנחנו מגיעים לאיזשהו מצב, שהוא לא נוח לנו, המוח בעצם משווה אותו לדברים קודמים. למעשה, מצב של חרדה זה הדלטה, ההפרש בין האקספקטיישן שלנו, במה אנחנו מצפים לקבל ממה שלמדנו, או המוח למד, למה באמת קיבלנו. ככל שהציפיות יותר גדולות למשהו טוב, ובעצם קיבלנו משהו שהוא נוגד לזה, לא רק שלא טוב, לפעמים אפילו אברסיבי, לא נעים לנו, רע לנו, מציק לנו, מכאיב לנו, ככל שהפער הזה יותר גדול, הוא מביא אותנו לידי חרדה. למה לידי חרדה? כי אם לזה לא קיבלנו, אז כנראה שלא למדנו נכון, כי המוח למד שהדבר הזה יכול להיות טוב, ופתאום יש מצב שהוא הפוך, אז אנחנו צריכים לדעת להזדרחק עכשיו מהדבר הזה, והשאלה היא, האם אנחנו שולטים בזה? הדבר הבא זה, עכשיו מה אני עושה? האם באמת אני בורח מזה, או שבעצם אני כופה במקומי, קיפאון במקום זה חוסר תגובה, זה כמו עונש, שאתה יושב ובעצם לא יכול לזוז. בעצם מה קרה? אתה לא שולט, הגעת למצב שלמעשה הפנמת משהו מצב שאני לא יכול יותר, אתה דיברת עכשיו מקודם גם על העניין הזה, שאני מכניס לעצמי לפעמים מחשבות שאני לא יכול לשלוט במצב, אם אני לא יכול לשלוט במצב, האני שלי בעצם לא בא לידי ביטוי, וזאת חרדה מאוד גדולה, איך יכול להיות שאני לא יכול לרצות, ושהדבר הזה יתקיים. ולכן, אם הדבר הזה קרה פעם אחת, ונמלטתי מזה, אז זה בסדר, זה לא ימשיך הלאה כחרדה. אבל אם הדבר הזה ממשיך הלאה, אז אני בעצם חרדה במה יקרה הלאה. זאת אומרת, אני הופך להיות עלה נידף, כי יכול מאוד שיקרה לי עוד מצב כזה, ואני אכנס עוד פעם לקיפאון, ומי יודע איך הדבר הזה יזיק לי, כי אותו דבר שמפחיד אותי, יש לו סיבה, או שהוא מכאיב, או שהוא מציק, או שהוא נושך, או שהוא אוכל, מי יודע מה, ולכן הדבר הזה הוא סימפטום, הוא בעצם סינדרום, לא סימפטום, בעצם זה איזושהי תחלואה עם הרבה מאוד כיוונים, שנותנים לך בעצם תחושה של חוסר אונים, חוסר אונים, זאת אומרת, אתה לא יודע מה להגיד. אם אתה יודע שהוא משהו לא טוב, אתה יודע לברוח, זאת לא חרדה, זה פחד, קרה משהו טוב, קרה משהו לא טוב, אני יודע לשפוט את זה, ואני יודע להגיב, כן? אני יודע להגיב, כי אני יודע או להגיב, איך להגיד, לתת תגובה לאותו דבר הלא טוב, להפחיד אותו, ולהבריח אותו, או שאני יודע לברוח משם, כן? fight or flight, מה שאני קוראים לזה. אבל החרדה זה שאני לא שולט, וזה דבר היום ונורא. הרבה פעמים, וגם נגעת בדבר הזה, כמו שאומר רבי נחמן, שלא להתפחד כלל, העולם הוא גשר צר מאוד, ולא מה זה לא להתפחד, להתפעל, אומר שלפעמים אתה מפחיד את עצמך בכל מיני דברים של דמיונות, שכאילו קוראים דברים, ומכניס לעצמך דברים כאלה למחשבות, כן, ולדמיון, ולנפש שלך, שדברים כאלה יגרמו לך משהו לא טוב, הם לא גרמו לך אף פעם משהו לא טוב. מתוך הדברים האלה אתה מפחיד את עצמך, ולכן אתה שוב לא יודע ללכת את הצעד הבא, כי הקרקע לא בטוחה לך. אם הקרקע לא בטוחה, אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה. וכל הזמן אני בחרדה של מה יקרה. אז זה דבר שהוא בעצם לא נסבל. כן? קרא לזה גלינוס, מראה שחורה. מתוך 5 מערות שלו, זה המראה שהיא בעצם הנפשית, שהיא מעיקה עליהם. זה דבר שצריך לפסול אותו. צריך ללכת לטפל בו כמה שיותר מהר, כי בן אדם יכול להגיע מזה, קודם כל הפרפורמנס שלנו ירד. האפשרות שלנו באמת להתנהג יורדת, להתבטא יורדת. ולכן אנחנו מפסידים משהו מעצמנו אם אנחנו לא מטפלים בזה. אז זה זווית שלי לגבי העניין של החרדה. מדהים. שואלים פה אם אפשר
להאט את קצב הדיבור, אז אנחנו נשתדל. אוקיי, אז השאלה הבאה, קודם כל מדהים מה שאתה אומר, הייתי שמח גם בהמשך אם תוכל לשתף איזשהו מחקר שקשור לדבר הזה, שנוכל להחכים, אפילו על חולדות, כמו שאתה, לפעמים אנחנו מדברים. השאלה אפשר. הבאה והשאלה אחריה הן קשורות, אז אני אחבר אותן ואני אענה על שתיהן, ואז אני אשמח לשמוע אותך. השאלה הבאה היא, מהי טראומה? והשאלה לאחר מכן זה מה הקשר בין טראומה לחרדה. אז מהי טראומה? אני אענה ככה בשפה הפתוחה שלי, כל דבר שפגשתי אותו חזק מדי, עוצמתי מדי, קרוב מדי, זאת אומרת לא פיתחתי לפעמים חלקים באישיות והוא הגיע אליי לפני שידעתי להתמודד איתו, לכן באמת רוב הטראומות הקשות הן עד גיל 10, עד גיל פיתוח האישיות שזה 11-12, זאת אומרת יכול להיות שעברתי הלם קרב בצבא, אבל אם הייתי עם עוד חבר באותו אירוע, יכול להיות שאני אושפע הרבה פחות אם בניתי בניין נפש טוב יותר, אם גדלתי בבית תומך יותר, אם גדלתי בבית שיודע לשאת את הספק, לשאת תחושה שאני לא תמיד בשליטה, כן? זה מזכיר מאוד את החרדה. והאירוע הזה, הטראומה, הוא נכנס לתוך העצמות שלי, לתוך השרירים, הגידים, הוא ממש מתיישב שם, היום רואים את זה ממש בצילומים, איך האזור מתכווץ, ולאחר הטיפול, לאחר שאני לומד להגיע למצב שאני גם מדבר על הכאב, מציף אותו בעצם, מברר כל דבר מה גרם למה, ואז פורק על ידי תרגילי גוף נפש, שזו עיקר הפריקה לדעתי, ולאחר מכן אז זה משתחרר מהגוף. עכשיו, מה הקשר, זו השאלה השלישית בעצם, בין טראומה לחרדה, אז הרבה פעמים הטראומה גורמת לתגובות חרדתיות. הרבה פעמים שאני רואה הלומי קרב באמת בקליניקה, אז אני רואה שהתגובות שלהם הן תגובות חרדה. זו תגובה שהגוף מגיב באופן אוטומטי לפעמים כדי לשרוד. אז הקשר העיקרי בין החרדה לטראומה, זה שהטראומות, שהם האירועים שבעצם פגשנו בחיינו בשלב בדרך כלל המוקדם יותר, לא תמיד מן הסתם, גורמות לנו להיזהר. אני אתן רגע אולי דוגמה כדי שתעשה סדר. אם גדלתי בבית שהייתי שופך מרק או שובר כלי או עושה קצת רעש, אז אבא שלי הרביץ לי מכות רציניות, מכות כואבות מאוד, כן, לא איזושהי מכה קטנה ממש, מכות מאוד מאוד כואבות, פעם, פעמיים, שלוש, אחר כך הגוף שלי בתגובות מסוימות, כמו שאמרה לי פעם מישהי שנשברת כוס בביתה, אז היא נזכרת בכל המכות שהיא קיבלה בילדות, אז היא מאוד נבהלת. זאת אומרת, זו תגובה חרדתית לאירוע טראומטי. ומכאן אני אשמח לשמוע אותך, פרופסור ידיד. אני רוצה לדבר באמת להגיב לגבי העניין של החלון הזדמנויות, חלון זמן, באמת זה מאוד מאוד נכון מה שאמרת, העניין הזה של הטרום בגרות, באמת 10 לפני ה-12 או ה-13 של הבת או בן, היא בעצם זמן מאוד מאוד קריטי, זה זמן מאוד מאוד חשוב לקבל חוסן אישי מהבית, ברגע שיש לך את החוסן האישי הזה, הוא עוזר לך בעצם בהמשך, אנחנו נדבר אולי אחרי זה, שבן אדם שחווה טראומה, והפך להיות, אנחנו נדבר אולי, אני מקווה, על העניין של גם פוסט-טראומה, הפך להיות פוסט-טראומטי, החוסן שלו יורד עם הזמן, זה שהוא חשב פוסט-טראומטי וחווה את זה, אם הוא יחווה עוד פעם פוסט-טראומה, זה לא עזר לו שהוא חווה את הפוסט-טראומה הקודמת, להפך הוא יגיב יותר חזק, אבל אם הוא קיבל חוסן באמת מתקופת הילדות, הדבר הזה ייתן לו הרבה מאוד חוסן, באמת בהמשך. יש עוד כמה דברים בעניין הזה, מה זה החוסן הזה, אולי תשאל אותי אחרי זה, אני אדבר על זה גם כן, יש כמה מחקרים שעשו על העניין הזה, העניין הזה של הדמיון, ככל שיש לך יותר דמיון, ככל שאתה יותר יודע לחלום, ככל שאתה יכול יותר לנסוק מעצמך החוצה, אתה יותר עמיד למצבים של טראומה, אם אתה רוצה אני אספר לך גם על זה סיפור, אחר כך, אבל דיברת על משהו מעניין העולם של החולדות שלנו, אז העניין של הבדל בין באמת מצב של טראומה למצב של באמת התחלואה הזאת של חרדה, אז בואו נראה איך אנחנו רואים את זה. אנחנו בעצם, יש לנו מודל, אתה לוקח חולדה, שם אותה בתוך קופסה, זה בעצם המקום שהיא חיה בו, שם היא אוכלת, היא שותה וכו', והיא נמצאת על איזשהם גריץ כאלה, שהם מקלות ממתכת, ופשוט כדי לנקז לה את כל הדברים של ההפרשות. זה יורד לשיפול, יש מגש לפני זה, מתחת, אנחנו מנצלים את זה, ושמים בנקודות האלה,
של המוטות האלה מהמתכת, שמים איזשהו פתיל חשמלי, ואנחנו מעבירים בו נזק חשמלי. הנזק חשמלי לא שורף אותם ולא צורב אותם, אבל הוא מפחיד אותם נורא. אז עכשיו מה אתה עושה? אתה יחד עם זה, שם בעצם איזושהי נורה. ובמקום הזה יש כל מיני מקומות, כן, שהם, איך להגיד, סגורים, בסך הכל, התקופה הזאת סגורה, ויש מקומות שהם פתחים של עברור כאלה, כן, אבל אתה לא יכול להימלט משם. ואז מה שאנחנו עושים, היא חיה שם רגיל, יום אחד, כן, בצורה לא מתואמת איתה, אנחנו מעבירים נזק חשמלי, יחד עם נקודה של אור, כן? למה חשובה הנקודה של אור? תכף אני אסביר, ואז היא מאוד מאוד מפחדת, קופצת ומנסה, לא יודע מה, לברוח מכל מקום שהוא, כל הפתחי חשמל האלה, סליחה, הפתחי עברור האלה, היא מכניסה את האף שלה, שהיא לא יכולה להיכנס לשם, יש לה גוף אחרי האף, כן? היא לא יכולה להימלט משם, אבל היא מנסה בכל כוחה ללכת כל הזמן, שהדבר הזה מפריע לה שמה, היא מנסה, הוא עושה לה את הנזק החשמלי הזה, הוא מפחיד אותה, היא מנסה לברוח משם. אתה עושה את זה פעם, שלוש. אחר כך, ביום הרביעי או החמישי, אתה לא עושה לה שום נזק חשמלי. מה אתה עושה? אתה מדליק את הנורה, ואז הנורה בעצם נדלקת, וזה עושה לה אסוציאציה של אותו הפחד הנורא הזה. ואז היא מנסה פעם אחת לנסות לברוח, ופתאום אנחנו רואים דבר מדהים, היא קופאת במקום, היא לא מנסה, היא אומרת, הלך עליי, אי אפשר, זה לא יוצא, צריך למות נמות. זה אחד הדברים הכי נוראים, דרך אגב, במצבים של טראומה, שיש למשל ילדים מוכים שיש להם טראומה, הורים לפעמים כדי להגן עליהם, עושים להם כל מיני דברים שמזיקים להם, מלמדים אותם לברוח, למרות שזה אמא ואבא שאתה סומך עליו 100%, כשהוא עושה לך רע, זה לא אמא ואבא הנכונים הנורמטיביים, תברח משם, כי העניין של הקיפאון הזה, גורם להם בעצם לשהות בתוך המצב הנורא הזה, הכואב, המפחיד, המעיק, וצריך לברוח משם כדי להישאר נורמטיבי. אז זה העניין הזה, שבעצם משהו של ריוורד שלילי, זה משהו לא נעים, שגורם לך לתגובה, התגובה שלך זה להפסיק את זה. נותן דוגמה אחרת, למשל, עכשיו אתה שוכב במיטה, החלון נפתח על ידי רוח מאוד מאוד פרצים, ודופק, ואתה קם מהמיטה, וסוגר את החלון. משהו לא טוב קרה לך, לא נוח לך, לא נעים. אתה עושה פעולה אקטיבית כדי לעשות את זה. מה קרה כאן? כאן זה מצב של כמו עונש. קרה לך משהו לא טוב, ואתה מרגיש שאתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה קופא במקום. זה אחד הדברים הכי נוראים שיכולים להיות, כי בעצם הדבר הזה יביא אותך רק לדבר הכי נורא שיכול להיות, כי אם הדבר הזה מאיים חיים עכשיו, אין לך סיכוי לצאת משם. ולכן העניין הוא לא להגיע למצב הזה של חוסר אונים, ולהגיד אין מה לעשות יותר, דרך אגב, זה אחד הדברים שמפילים את רוב הפציינטים, שהם נכנסים עכשיו לטיפול של מחלות כרוניות. הם מצליחים לשרוד את המחלה, כל זמן שיגידו, אני אצליח. למרות שהם לא מצליחים, באמת אני אצליח. שיום אחד אומרים, די, נמאס לי, למה אני דווקא סומנתי, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, אין לי כוח יותר, מאותו רגע מנטלי, מתחילים ממש להידרדר מבחינה פיזית, ולכן אנחנו מלמדים אותם, אין, ברגע אחד לא לאבד אמונה, אתה תצליח, אני אצליח, תגיד אני אצליח, והרצון הזה הוא כוח עם כיוון, זה נקרא וקטור, זה דבר שיכול לנצח המון דברים, הכוח של הרצון מצליח לנו לגבור הרבה מאוד על המחלות, אפילו באמת המטריאליות, כן? לא רק הנפשיות, גם המטריאליות, אנחנו צריכים לנצח מחלות, אסור לאבד את העניין הזה של באמת, של הזיקה הזאת של הסיכוי, כן? לצאת מהמצב, לפעמים באמת המצב האמיתי הוא, שבסוף לא יוצאים מזה, אבל לא לאבד את התקווה עד הרגע האחרון, אגיד את זה מה שנקרא קטנה, אומר המהר"ל, לא, המורחל, תקווה זה לעשות קו. כל זמן שיש לך תקווה, אתה מייצר לך קו, זה הוקטור הזה, ויש לך זיק חיים. מי שאין לו תקווה, אין לו חיים, כך הוא כותב שם. זאת אומרת, תקווה הזה זה לעשות קווים, יש לך מטרה, אתה הולך אליה ולא מוותר. לא מוותר, הוא הולך קדימה. כמובן, בשום שכל כאן, הוא הולך קדימה. אז אותה חרדה הזאת מכניסה אותך שוב בתוך המראה השחורה, בתוך הקופסה הזאת, שאין מה לעשות. יש מה לעשות. תעשה כל מה שאתה חי, יש מה לעשות. ולכן באמת העניין הזה של אותה חוויה הזאת של מעיקה, הפכה לך לטראומה, כי כל הזמן מעיקה לך. גם כשזה לא קורה, המוח שלנו זוכר. עכשיו צריך לזכור, אנחנו יצורים אסוציאטיביים בכל דבר שאנחנו עושים. המוח שלנו עושה אסוציאציה
את העניין הזה של ה-environment, של הסביבה, הוא משווה את זה למה ראית בסביבה. אתה תראה סביבה שתדמה את אותו מקום שחווית טראומה, מיד המוח ירגיש את הטראומה בתוכו, ממש, הוא ייתן לך לזכור את זה, המחשבות יעלו חזרה, והזיכרונות דרך יצופו. האמיגדלה בעצם, נכון? דרך האמיגדלה. כן, כמוך, האמיגדלה, דרך לקרוא לזה, הקומפלקס האמיגדליואידי, כי זה לא רק גרעין אחד, זה קומפלקס של גרעינים. וואו. טוב. מדהים, ממש מרתק. אוקיי, שאלה נוספת, וכמו שעומר אמר, במידה וירצו ויכתבו פה בצ'אט, נעשה גם חלק ב', כי יש כל כך הרבה על מה לדבר, וכל כך הרבה הפרעות וקשיים, ולנצל את הידע שלך, פרופסור ידיד, זה נראה לי שילוב טוב. לדעת כל כך הרבה על איך המוח שלנו עובד, משהו שכולנו צריכים. אז השאלה הנוספת היא, איך ניתן לטפל בחרדה? אז באמת, 80% היום כבר מהדור סובל מחרדה, כל אחד מהחרדה שהוא מתמודד איתה, והקשיים שלה, שהיא מביאה איתה, והטיפול בחרדה חייב לדעתי לכלול כמה דברים. הדבר הראשון שהוא חייב לכלול, זה מודעות. אני חייב להיות מודע לחרדה. הרבה פעמים אנשים לא מדייקים, מדחיקים, כן, ואז הם מגיעים עם איזשהו לחץ פנימי, קורא לי על הרבה אנשים שאומרים, תשמע, אני לא מפחד משום דבר, אבל יש לי פה לחצים. והלכתי לרופא משפחה, והוא אומר לי, תשמע, בדקתי אותך, אין לך שום דבר, זה חרדה. אז אני יכול להאמין להם שבאמת הם לא מפחדים משום דבר, אבל יש שם הרבה פעמים רגשות מודחקים, והמודעות היא השלב הראשוני והבסיסי שיש לפתח אותו לפני תחילת הטיפול. כי כגודל המודעות, כמו שאמרת מקודם פרופסור ידיד, שהרצון הוא מה שיכריע. הוא מה שיכריע מה יהיה איתי, הרצון שלי. וכגודל המודעות שלי, כך גודל הרצון. הרי אם אני אבין, לדוגמה, כמה האדם שמולי, כמה הוא מיוחד, וישב איתי אדם שמכיר אותו, יגיד לי, תשמע, אתה לא מכיר אותו בכלל. אתה יודע איזה בן אדם זה, ויראה לי סרטונים שעושה כל המצוות, וחסדים, ומרצה, ומנהל, ואוהב אנשים, ונותן את נשמתו, וכל זה בתרומה, אז המודעות הזו תעלה לי את הרצון להיות בקשר איתו, כי אני מזהה בו משהו אלוקי. אותו דבר, על מודעות, מישהו יגיד לי מחר, תשמע, המאכל הזה והזה, עשו מחקר על 1,000 אנשים, וראו ש900 לא בין החיים כרגע, אז המודעות הזאת תעלה לי את הרצון להימנע מהמאכל הזה. לכן, כגודל המודעות, כך גודל הרצון. כגודל הרצון, כך גודל ההצלחה בטיפול. אז אם אני רוצה לטפל בחרדה, אני חייב לוודא שיש לי מודעות. ולפעמים יש אנשים שצריכים שנה שלמה, או חצי שנה, או חודשיים, רק שיחות על מודעות. לא בצורה עיקשת, אני לא יכול לשכנע אדם משהו בכלל לא מודע לו, אבל אני מדבר במידה והם מאוד רוצים. אם הם רוצים לדעת, אבל לא יודעים, אז כדאי, כי המודעות הזאת תעורר גם את הרצון לפתור את הבעיה בצורה מדויקת יותר, ולכן השלב הראשון הוא מודעות. השלב השני הוא לוודא שאני עובר גם הצפה, זה להציף את כל מה שאני מרגיש ועברתי וחוויתי, כן, זה מהות הפגישות, ואחר כך ברור. מה זה ברור? אני קורא לזה למתוח קו בין הסימפטום לבין השורש. לדוגמה, אם אני רואה שאני מפחד רק מראש השנה, כן, לא אנשים שמפחדים מראש השנה יום כיפור, אני פוגש הרבה כאלה שמפחדים מיום הדין וכו', לא, הוא אומר לי רק ראש השנה, החג הזה ספציפי, ואני מותח קו לזה שהוא אומר שבראש השנה תמיד אבא שלו היה לחוץ באותו יום, והיה מלחיץ את כל הבית, והיה צועק, והיה לפעמים אלים וכו', אז אני יכול להבין, או ימי שישי לדוגמה, אז אני יכול להבין שיש פה שורש שקשור בילדות, שקשור לאותה חרדה. אז זו הייתה דוגמה אחת, יש כל כך הרבה דוגמאות של למצוא את השורש, כן, יש פירות, ענפים, גזע ושורש, ואני ממש מחבר את כל העץ הזה לראות מאיפה הדברים הגיעו. אז זה מציאת השורש, אז אמרנו מודעות, מציאת השורש, לאחר מציאת השורש, אני רוצה לוודא שאני לא רק מדבר איתו ומברר איתו, מה שאמרנו שהצפה וברור, אלא גם פורקים, והפריקה היא דרך הדיבור, דרך הנשימה ודרך הדמעה. אחת השאלות החשובות והראשונות שאני שואל, היא מתי, אני אשמח גם לשמוע אותך, פרופסור ידיד, בהמשך שתגיד מה אתה חושב על הדמעה ואיך זה קשור למוח, זה מאוד מרתק אותי.
הדמעה, מה שאני רואה, דמעות זה דעת, כן, זה גם האותיות נכנסות, ומה שאני ראיתי, אחרי עשרות מקרים שראיתי שאני יכול לטפל במישהו מהמשפחה עם קושי מאוד דומה לאח או לאיזה דוד, אבל עם אחד הצלחתי מהר מאוד, ועם אחד אני מתעכב המון המון זמן, ואז שמתי לב שחסר שם דמעות. כי יש נשימות, כי אני עובד הרבה עם נשימות, כי זה כלי מאוד עוצמתי, ויש שיח, ואנחנו מדברים ומבררים, ועובדים על קלפי שיח, הכל יש, אבל אין את הדמעות, ואז אני שואל, מתי דמעת בפעם האחרונה? הוא יכול להגיד לפני 3 שנים, שנה, 5 שנים, וזה אומר המון, כי מערכת הפריקה, אם היא יציבה ואם היא שוטפת, זה אומר שמשהו בריא. אבל אם היא נעצרת, זה כמו אדם שאכל ולא הלך להתפנות, זה כמו אדם שחזר מטיול של 16 שעות ולא הלך לישון. זאת אומרת, אין יכולת לפרוק את כל מה שאני חוויתי, וחווינו המון. חווינו המון. אם אני עכשיו נוהג ברכב ואני מתרגש מזה שאני רואה כבישים ונופים ואני מסוגל לדמוע, זה אומר שמערכת הפריקה עובדת בצורה נורמטיבית. ותמיד אני אומר, יש דבר כזה שנקרא אמפתיה, ויש דבר כזה שנקרא סימפתיה. ההבדל בין להיות אמפתי ללהיות סימפתי, באמפתיה אני יכול להבין שיש פה רגש. לא רק בצורה שכלית, אלא באמת יכול להבין, אני באמת מבין שלא נעים לו. אני לא, זה ההפך מפסיכופת. בסימפתי, אני לא רק מבין, כמו באמפתיה, אלא אני כבר חווה את זה בעצמות שלי, וזה נקרא חיבור, זה דעת. אותו אדם שהוא סימפטי, הוא גם יכול לדמוע על אותו אירוע, וזה אומר שהוא יכול להתחבר אליו. ואם הוא יכול להתחבר אליו, זה אומר שהוא יכול לפרוק אותו, ואם הוא יכול לפרוק אותו, והגענו לשלב הזה, אז זה כבר שיא הטיפול, ואז ממשיכים כל פעם שלב אחר שלב, בשלבים האלה, בסדר הזה, ואנחנו עושים סדר, הצפה, ברור, פריקה, ובפריקה חשוב שיהיו דמעות, הוא לא חייב לדמוע בקליניקה, הוא לא חייב לדמוע אחרי תרגיל נשימה מעגלית, למרות שהתרגיל הרבה פעמים גורם לבכי, הוא חייב להיות מודע לעצמו שאם הגוף מעורר בו את הצורך, לא להילחם בגוף, כי לפעמים המוח, הדופמין אומר לי, לא, זה מביך, לא, אני לא רוצה, כי אם אתה תציף את זה, גם משהו אחר יציף. תציף, אני מוכן להיות בטבע, אני לא אומר, אוקיי, יאללה, אם אני חוויתי את זה, אז אני מוכן. לא, זה טבעי, שימו לב, אין פה איזה משהו שאני צריך לאשר אותו. אני לא אומר, אוקיי, גוף יקר, אני מוכן שאתה תבוא ותביע את מה, לא, הגוף הוא הצודק, הגוף הוא המנהל, המוח עם השנים בגלל המסכים נהיה מנהל, המוח הוא רק שותף, עזר, תומך, הוא לא יכול לנהל אותי, כי הוא ההפך מהאמונה, האמונה, הרבה פעמים אני פוגש אנשים ואומרים, תשמע, אני לא מאמין בשום דבר, כי הוא לא חווה, האמונה היא באיברים, האמונה היא לא בהבנה, כמו שאומר רבי נחמן, שהזכרת, שבמקום שנגמר השכל נתחילה האמונה, אמונה היא לא, אני מבין שמישהו ברא את העולם, זה לקטני אמונה, ולכן המשנה ברורה אומר שקטני המנה הם צועקים בתפילה, כי אני מבין שמישהו ברא את העולם, הוא לא נמצא בתוכי בגופי, אז אני צועק שהוא ישמע אותי, אבל אומר המשנה ברורה, אם אתה באמת מאמין, ואתה גדול אמונה, אתה אפילו לא משמיע קול בתפילת 18, כי כל כולך אלוקות, ולכן הבעיה של החוסר פריקה, היא הבעיה שתוקעת את הטיפול, אמנם, כן, אפשר שעות לספר איך מטפלים בחרדה, אבל זה ככה בתמצית. אנחנו נמשיך לשאלה הבאה. אולי ניגע בשאלה בין פחד לחרדה. מה ההבדל בין פחד לחרדה? ההבדל בין פחד לחרדה הוא שפחד זה משהו שאני יכול להתמודד איתו. אם כלב רץ אליי לנשוך אותי, אני יכול להגיב לו, אמנם זה מאוד מפחיד, ואני יכול לפחד, בטח אם עברתי טראומות כאלה בילדות, אבל אני יכול להגיב. פחד זה יכול להיות גם איזושהי התמודדות שעכשיו אומרים לי, תשמע, עכשיו מצפים ממך בלימודים, או מצפים ממך בעבודה, וזה יכול להיות משולב עם חרדה. אז איפה עובר הגבול? הגבול עובר בנקודה בה אני כבר לא יכול לשלוט. כי אם זה כאב, או אם זה משהו הוא לא נעים לי, אבל אני יכול לשלוט בו, זה אומר שאני עדיין נמצא בעיקר בפחד, אבל עוטפת אותו חרדה, כי אם זה מאוד מאוד מפחיד אותי, זה אומר שאני גם, זה מעבר למשהו שהוא לא נעים לי, זה משהו שהוא כבר גורם לי עוד פעם להרגיש בלי שליטה, אבל מעט, נגיד 90-10. אבל אם זה כמו למשל טיל שבדרך אליי חלילה, הזעקה גורמת לי לתחושה שאני לא יכול להתמודד ולתת מענה לאותו אירוע, אז זה כבר הרבה יותר חרדה מאשר פחד, כי אין לי הרבה מה לעשות. ולכן כל פעם
שאני נפגש עם אירוע שהוא גורם לי לתחושה של יציאה משליטה, כגודל היציאה משליטה בסקאלה זה קרוב לחרדה, חרדה זה תמיד חוסר באמונה. איך זה קשור? יש אמונה שכלית, מקודם הסברנו, ויש אמונה פיזית, חווייתית, תחושתית. ברגע שאני בעל אמונה בתחושה שלי, זאת אומרת שאם מגיעה לי תחושה של פחד, אני לא אומר, הכל לטובה, אני לא מפחד, לא, יש לי תחושה של פחד, אני לא יכול להיות אחד במוח ואחד בגוף, מה שנקרא אחד בפה ואחד בלב. הגוף צודק, התחושה צודקת, מה שאומר שאני חייב להקשיב לה. ואם התחושה אומרת לי, לא נעים לי, אני מפחד, הגוף אומר, אני מפחד, אני צריך לומר, אוקיי, יש פה משהו, ואני חייב להתייחס אליו, חייב להסתכל עליו. וברגע שנתתי לו מקום, כגודל, וזה המשפט אולי הכי חשוב בעולם החרדה, כגודל נתינת המקום לתחושה, ככה שני דברים יקרו. אחד, החרדה תיעלם מפעם לפעם, באופן ודאי ומוחלט, כגודל נתינת המקום לתחושה, לדוגמה אני אומר, יאללה, אני זורק את עצמי לאש, אז אני מפחד, אני רועד, אני בוכה, אני לא אשן עכשיו שבוע, אני הולך להקשיב לחרדה, להתחבר אליה, לא בכוח. יש מטפלים שאומרים לי, שאני למשל מדריך אותם, שאומרים לי שיש להם תרגיל שהם נותנים למטופל ממש לרעוד וכולי, אני לא נגד זה, אבל אני אומר, שוב פעם, זה לא אותו דבר כמו שהגוף עושה את זה בצורה טבעית. אז זה תרגיל מעניין, כן? אני לפני כמה שנים גם השתמשתי בו, של לתת לגוף ולעזור לו, אבל אם אנחנו עובדים מדויק יותר, אז אפשר גם באופן טבעי לתת לגוף, ואז זה מציף אותי, כי אני כבר מוריד את ההגנות השכליות, ובאופן אוטומטי הגוף מוציא החוצה. ואם אני נותן לזה להיות, אז שני דברים קורים. אחד, זה לא יחזור, ואם זה יחזור, זה אומר שלא נתתי לזה להיות. הרבה פעמים אני פוגש, כן, אחרי שאנחנו ככה פגישה, 2, 3 אנשים אומרים לי, רגע, אבל נתתי לזה וזה ממשיך. עדיין לא נתנו עד הסוף. משבוע לשבוע, עד שהוא אומר, אתה יודע, זה נעלם באותה שנייה, זה אומר שנתת לזה להיות. זה לא קסם, זה לא בבת אחת, וגם אם אפשר, עדיף שלא, עדיף לעשות את זה בצורה הדרגתית, לא ישר לאפשר כל תחושה, כי לפעמים אני מ-0 ל-100, אז צריך להגיד, אני רוצה לאפשר כמה שיותר, אבל לא להכניס את עצמי למשהו אני לא מסוגל לו, והדבר השני שיקרה, האמונה שלי תגדל. אז פתאום, אם יעליבו אותי, אני פחות אעלב, ואם יקרה משהו מביך, אני פחות ארגיש מובך, ואם אני יפוטר, אז אני פחות אלחץ. כל דבר, וזה בדברים השליליים, בדברים החיוביים, אני פתאום שותה כוס מים, ואני לא נהנה רק מזה ששתיתי מים, אלא מהחוויה, מהקיום שלי, השמחה שלי, היא לא תהיה תלויה פר מציאות, היא תהיה לא תלויה, היא תהיה, כמו שאמרנו בשיעורים קודמים, בתחושת עונג אינסופית, כי מה שמונע ממני להיות בתחושת עונג הזאת, זה רק השכל שאומר לי, אל תיתן לגוף להיות בתחושה הזאת, זה לא נעים לי. אוקיי, אז אני מחזיר אותך לשאלה שעצרנו בה. מה זה דמעות, אה? אני אגיד לך, אני אענה לך על זה, מה שאני חושב, ואני חושב שאנחנו צריכים ללכת, לעבור עוד שלב אחר, לגבי העניין של החרדה, ולהגיע למצב של פוסט-טראומה, שזה בעצם אחת התחלואות היותר משמעותיות שיש לנו, ואיך בעצם אנחנו מתמודדים לזה. אתה הזכרת שני דברים, אחד זה הדמעות, ולפני זה את העניין של המודעות. למודעות אני אדבר, כשנדבר על החלק של הפוסט-טראומה, יש לי הרבה מה להגיד שם. הדבר הראשון, לגבי העניין של הדמעות. כתוב שלפני הקדוש ברוך הוא למעלה, הרבה דברים יש הרבה מעצורים, אתה צריך לעמול מאוד גדול בשביל לפרוץ בעצם את הדלתות למעלה, ולהביא את הבקשות שלך בעצם עד מפתן הקדוש ברוך הוא. חוץ מדבר אחד, דמעות פותחות את הכל. למה דמעות פותחות את הכל? קודם כל, מה ששמעתי ממך, זה פעם ראשונה ששמעתי, אני חייב להגיד, התרגשתי מאוד לשמוע את הדעה שלך לגבי דמעות, ממש, אבל זה מדהים, גם מדהים הדבר הזה, שאתה רואה שבן אדם שהוא דומע, אתה יודע שהוא איתך מבחינת טיפול, וזה מדהים, ממש מדהים הדבר הזה, באמת. זה ממש מאוד מעורר לי הרבה מאוד מחשבות תוך כדי הדיבור שלך. עכשיו אני אומר, למה אנשים לא דומעים? בוא נחשוב על איזשהו משהו, מה זה בן אדם שבוכה? בן אדם מרגיש איזשהו באמת צער גדול מאוד על איזשהו משהו, ומוריד דמעה. למה אנחנו לא דומעים? כי אנחנו מתביישים לדמוע. אני אומר, יש הבדל גדול במצב של חופש, למצב של חירות. בחופש,
אתה בעצם יכול לבחור מה שאתה רוצה. זה בעצם התנסות בכל מיני דברים. בחירות אתה מצאת את הדבר אני האותנטי שלך, ואתה לא מתבייש להביע אותו. אתה אז יכול לדמוע. אם יש משהו שכל כך מציג לך, למה אתה לא דומע מיד? כי לא נעים, כי ככה זה לא ככה, וככה לא מתנהגים בחברה, מה יחשבו עליי, אני לא גבר, אני לא אישה, אני לא כזה, אני לא כזה. התדמית שלך בעצם בעיני עצמך, אתה לא יודע, כן, על ידי כך שבעצם אולי חינכו אותנו ככה, אולי אילפו אותנו לזה, שאנחנו לא ממש מביעים את מה שאנחנו. אנחנו הרבה מאוד מלאים בעצם איזשהו משהו של כיסויים שלנו, שאנחנו מציגים את עצמנו, כי אנחנו מפחדים להיפגע מכל מיני דברים. אבל באמת, באמת, בתוך העניין הפנימי שלך, תביע את מה שאתה יכול להוציא החוצה, ואל תפחד להגיד מי אתה ומה אתה, גם לדמוע, ואפילו לבקש סליחה לפעמים מהאנשים, כי זה הדבר האמיתי שלך. וכשזה מתבטא, אז אתה באמת נפתח. אז אותו פציינט שמצליח עכשיו לבכות שהוא נמצא, הוא מרגיש את האמיתי שבו, שרוצה עכשיו לצעוק את הצעקה, להגיד את מה שיש לו, להביע את מה שיש לו, ואז קל יותר לבוא לחלק הפנימי האמיתי שלו, ולהגיד לו, תשמע, עכשיו אנחנו יכולים ללכת ביחד יד ביד, כי בסופו של דבר, אתה גם מתגייס כזה, זה הקאוצ'ר האמיתי, זה האדם עצמו. אנחנו רק עוזרים לו לבחור את הכלים, מארגז הכלים המיוחד שאתה יודע לתת אותם, והוא בעצם מנווט את עצמו, כי אם אנחנו ננווט אותו לאן שאנחנו חושבים, כי אנחנו רק חושבים, אבל הוא לא יענה לנו, אז אנחנו אולי כן נעצב אותו לפי מה שאנחנו רוצים, אבל לא באמת נטפל בו, הוא יוכל לטפל בעצמו. אז ברגע שהוא פתוח, אבל הוא חייב לפתוח את כל הדברים האלה, תגיע, תביע, תבכה, תהיה באמת אחד כזה שמרגיש את עצמך, מרגיש את עצמך ומוכן לשתף את עצמך עם אותו אחד שמולך. במקרה הזה זה המטפל שלך, ואז המטפל יכול באמת לבוא, לתת לך יד. העניין הזה של היד, של הביחד, מאוד מאוד עוזר. הרבה פעמים אומרים שהאסיר לא יכול להוציא את עצמו בבית האסורים. תן לי, הב לי ידך, ואוקמה לך, תן לי את היד שלך ואני אקים אותך. למה? אני יכול לתת לך את התנופה, אבל זה בתנאי שאתה רוצה, בתנאי שאתה מושיט את היד, בתנאי שאתה נענה למשיכה שלי אליך, ואז אתה תצא החוצה. אז הביחד מאוד מאוד עוזר, אבל בתנאי שאתה באמת פתוח, ואתה אמיתי, ומה יכול להביע את עצמך. אז הדמעה הזאת היא אומרת, אנחנו מרגישים מה שאנחנו מרגישים. וואו, זה מדהים. כמה פעמים אנחנו רואים דברים שהם נוראים, ואנחנו לא צריכים לדמוע עליהם, היינו רוצים לדמוע עליהם, ואם אנחנו עושים את זה, אנחנו מתרחקים, עם מה יגידו ומה יעשו, וכו' וכו'. אז זה באמת מאוד מאוד מתאים הדבר הזה. הדבר השני, לעניין הזה של המודעות, בוא אולי נדבר קצת על עניין של סטרס ופוסט-טראומה, וניכנס גם כמעט על העניין של המודעות, כי שם יש איזשהו מסר, לפי דעתי לפוסט-טראומטיים, שהרבה פעמים מאשימים אותם, שהם בעצם כשלו ונפלו, והפכו להיות mal adapted כאלה שלא הסתגלו למצב החדש של הסטרס שהיה להם, ונפלו בזה, ואני חושב שזה היום ונורא, להאשים אותם בדברים האלה, אבל בשביל זה צריך להבין אולי מה זה פוסט-טראומה, אז שוב, אתה מנווט, אז תגיד לנו לאן אנחנו הולכים, אם נגיע בזה בשום מקום, בניווט שלנו, אז אני אשמח להגיד גם את האני שלי בזה. אז בינתיים פה. וואו, אתה רוצה להתייחס רק אל הגלולה? אז או ש... כן, קודם כל בוא נגדיר את העניין של פוסט-טראומה בתוך העניין של החרדה, כי פוסט-טראומה בעצם היא בעצם תחלואה של חרדה. כך היא מוגדרת, אני חושב שזה קטן מדי להגיד שהיא רק עניין של חרדה, חרדה היא משמעותית בה, ויש בה עוד כמה דברים שתלויים בתוך הדבר הזה, והיא שייכת למשהו של חרדה מתמשכת, כן, אני ככה, אבל צריך לראות למה זה קורה, מאיפה זה בא ולאן הולכים, זה מבחינת הטיפולים, אבל זה אחרי שנוכל להגדיר בעצם מה זה ולמה זה קורה, למה זה קורה רק בחלק, כן? בוא נגיד ככה, מה קורה עם כל השאר, למה 80% חסינים ו12% בעצם שורדים, אם נשאל את עצמנו, יכול להיות שאני אתן לזה אפילו פרשנות אחרת והפוכה ממה שאני חושב, של מה זה mal adapted, כאלה שלא הצליחו להסתגל, לעומת כאלה שהסתגלו. פרופסור ידיד, היינו באמצע מקודם, אוקיי. אז עלתה שאלה, מה ההבדל בין פחד לחרדה? האמת שנגעת בזה, ויש עוד שאלה, האם סטרס הוא בהכרח רע? יופי. נהדר. אז זה שאלה לי או שאלה אליך? שאלה אליי. אז קודם כל ודאי שלא, בגלל שזה קורה באופן טבעי, וכל דבר שקורה באופן טבעי הוא טוב, הסטרס שהוא מגיע, שאני לא מכיל אותו ולא נותן לו מקום, אז הוא כבר עובר את הגבול.
ואז הוא כבר מזיק לגוף. אני אתן דוגמה ממחקר שעשו בארצות הברית, מחקר מדהים, מדהים, מדהים ממש. אחד המחקרים שפתחו לי כל כך הרבה תובנות, שנשאלו אנשים שם, עקבו אחרי אנשים 10-15 שנה, ושאלו את האנשים, כמה לחץ יש לכם בחיים? מה רמת הלחץ? ראו לאחר 10-15 שנה, מי שנשאר בין החיים מביניהם, מי שנשאר בריא, מי שחלה, מי שנפטר, ראו שהאנשים שהכי הרבה נפטרו, זה אנשים שדיווחו שיש להם הכי הרבה לחץ בחיים. אבל האנשים שבעצם היו הכי בריאים, זה לא האנשים הכי רגועים. זה ממש מעניין את התשובה. האנשים הכי רגועים לא היו האנשים שהאריכו ימים. אגב, עשתה על המחקר הזה הרצאה TED, אני לא זוכר, אבל אחת ההרצאות הידועות, אפשר למצוא את זה גם בקלות, הרצאה די קצרה, ממש ממליץ לראות. אותם אנשים שהיו רגועים הם לא הכי האריכו ימים. מי הכי האריך ימים והיה הכי בריא? אותם אנשים שדיווחו גם על עומס בחיים, לא עומס קיצוני, אבל כאילו סיפוק ועשייה וגם איזשהו סטרס קטן, אבל שהם שוהים וחווים ונהנים מאותו אירוע, ולא נלחצים. כי אם אני מאמיץ על עצמי, בלי שאני יכול להכיל, אז ברור שהסטרס הזה פוגע בי, כי המוח כל הזמן משדר לגוף, לא טוב לי. אבל אם אני נהנה ואני בסרוטונין ואני בהיי, ואני לא רק בדופמין אדרנלין, אלא גם הצפה של סרוטונין וטוב לי, אז אני מעריך ימים. אז כל הזמן אני, כמו שפעם שמעתי ממך, פרופסור ידיד, על אדם שנותן, זה ממש מרגש לשמוע כזה משפט. כשאני מעיר למישהו ומבקר אותו, אז אני בעצם הורג תאים במוחו, ממית תאים במוח, ואם אני מחמיא לו, אני בעצם בונה תאים חדשים, נכון? חיוך. זה פשוט מרגש. מה אתה אומר? חיוך בונה תאים חדשים, כן, ממש ככה. מדהים, באמת מדהים. זה מדהים. אז עכשיו נשמע אותך על הסטרס. תראה, אני אגיד לך, הסטרס הוא טוב. למה הוא טוב? הוא מגדיל את הפרפורמנס שלנו. בעצם זה אתגר. ברמות הנכונות זה אתגר. אתה אומר, תשמע, נגד כל הסיכויים, אני יכול לעשות את הדבר הזה עכשיו? אני יודע שאני יכול לרוץ כך וכך. אם אני יכול לעשות קצת יותר מזה, אז יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. להרים משקולות, אני יכול להרים את המשקולת הזאת או לא? אתה מתאמן, בוא נראה. ברגע שהצלחת, עשית את הכל, הצלחת את הכל, באמת קשה, המון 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 עבודה, והצלחת את זה, אתה מרגיש מצוין. וואו, הצלחתי לעלות מדרגה עכשיו, קצת יותר ממה שאני רגיל לפני זה. עד היום לא הצלחתי להתאפק בכל מיני דברים, והרגלתי את עצמי שכן, אז אני מצליח לעשות את הדבר הזה. וואו, זה דרך אגב, כל עניין של המידות שלנו. על מה אנחנו נשפטים? הרי אנחנו אנשים מועדים. על מה הקדוש ברוך הוא שופט אותנו? אנחנו מלאכים, אנחנו בעצם בשר ודם, שיש בנו נשמה מיוחדת, אבל המון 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 מכשולים קוראים לנו, כתוצאה מכל מיני דברים שאנחנו מועדים בהם. אז על מה אנחנו בעצם נשפטים? בשני דברים. אחד, לא על זה שאנחנו נפלנו. נכון? נפלנו זה חטא. אבל לא על זה שאנחנו, זה איך קמנו. זה אחד, לא נדבר על זה עכשיו. הדבר השני זה, למעשה, איך אנחנו בעצם יודעים להתנהל עם זה. זאת אומרת, האם החוויה הזאת לקחת אותה אחרי זה למקומות שהם בעצם יכולים ללכת ולהועיל בהם. מה זאת אומרת? בפעמים אנחנו עוברים את הגבול, ואז בעצם נשברים. אנחנו רוצים לדעת בעצם איך לדעת מה הדבר הזה הנכון. כל האקסטרים ספורטס למעשה, ואתה תשאל את האנשים עליהם, בחרדה עצומה שהם עושים את זה. למשל, אני מכיר אחד כזה, איזה סוג של ספורט כזה, יש בסקנדינביה פיורד, ואליו למעשה באיזשהו הר מאוד גבוה, סונח בזווית מאוד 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 תלולה, למעשה משהו שכמו 2 קילומטר גובה. ויש אנשים שלובשים חליפה, שבקצוות שלה יש להם משהו כמו כנפיים, והם עפים, הם מגיעים ל-200 קילומטר בשעה בטיסה שלהם, והם יורדים למטה, כשהם יורדים למטה, לפני שהם צולחים למטה, הם פותחים איזשהו מצנח, כדי שיפלו בצורה יותר קלה לתוך המים. הבן אדם אם הייתה לי אפשרות, הייתי מראה את הסרטון, יש סרטון כזה ביוטיוב, בן אדם שעושה את הדבר הזה, אומר, אתם חושבים שאני נהנה? אני בפחד אדיר. למה? דרך אגב, גם אם הוא מפספס, הוא נמרח על ההר ולא חם. דרך אגב, מתו שם לא מעט אנשים.
יש אנשים שנפצעו, וקטעו להם את הרגליים, והם עדיין צונחים עם הדבר הזה, עם כיסא גלגלים. מה האמוק הזה? מה שיגעון? עשית משהו? ספר שהיית בלמ"ח, וחוזר על זה עוד פעם ועוד פעם, בגלל שהדבר הזה גורם לך להנאה. הסטרס הזה אומר, הגעתי לרמה אחת יותר גבוהה. אבל שוב, בתנאי שעמדת בכמות של הפרפורמנס. הדבר הזה של הסטרס מוריד לך בעצם כימיקלים מסוימים בתוך המוח, שגורמים לך להנאה. ההנאה זה הצלחה שלך בעצם להשתלט על אותו אתגר שעשית, ובאמת להגיע לפרפורמנס יותר טוב. זה נותן לך הרגשה מאוד טובה, אני הצלחתי בחיים. זה נותן לך אפשרות גם שבדברים אחרים שתנסה אותם, יש לך סיכוי, כי אתה יודע להתמודד עם דברים שהם לא רק הרגילים, הנורמה, אלא קצת מעבר לזה. אבל ברגע שזה יותר גבוה, זה מפיל אותך. אני הייתי שמח לדבר קצת על העניין הזה של לא כולם חווים את הפוסט-טראומה, ובעצם זה נותן לנו את האפשרות אחרי זה להביא את הטיפולים היותר נכונים של האפיגנטיקה. אפשר על זה להגיד איזשהו קצקוץ קטן. כן, אנחנו לקראת סיום, אבל אני אשמח שתגיד את זה, וגם יש שאלה שאני לא חושב שנגיע לה היום, אז אם יהיה רצון, אנחנו נראה בצ'אט בסוף, אז נעשה גם חלק שני, שזה הקשר בין PTSD לסמים פסיכודליים, הטיפולים היום שיש, בבאר יעקב, יש כל מיני טיפולים מאוד מעניינים, אפשר לראות גם ביוטיוב מי שרוצה. אני בעד זה ברגעים מסוימים, לא כטיפול לזה, פגשתי כל כך הרבה אנשים שעשו את זה, שלא ממליץ על זה, אלא אם כן האדם מגיע למקרה קיצון שלא מצליח בכלל לטפל. אבל שוב פעם, בשביל זה לכל אחד יש את הפסיכיאטר שלו ואת הרופא שלו שימליץ לו ספציפית. תמשיך מה שרצית לומר שלא כולנו חווים את הטראומה בעצם. כן, אז כן, זה דבר אחד. אנשים שחווים את הטראומה, 80% מהם בעצם חוזרים חזרה לחיים, ומשהו כמו 20%, תלוי לאיזה טראומה גם, זה בדיוק מה טראומה, יש כל מיני סוגים, הופכים להיות מה שאנחנו קוראים לזה mal-adapted. mal-adapted כאלה שלא הסתגלו. אז אנחנו פיתחנו לזה בעצם דוגמה חדשה של הסתגלות. הם הכי הסתגלו, אלה שהפכו להיות בעצם, מה שאנחנו קוראים להם, אלה שחוו את זה, וממשיכים לחוות את אותה טראומה. איך זה יכול להיות הדבר הזה? אז אני בא מתוך הכיוון הזה, שהטוב יכול רק להיטיב. הקדוש ברוך הוא לא מעוניין, אף אחד לא העניש אותך בזה. למה הפכת להיות כזה? מה עשית? וזה שוב להיזהר מאוד מאוד, להגיד לאותם חיילים, גיבורים האלה, שאתם לא הצלחתם לשרוד, להפך הם שרדו הכי טוב. מה זה אומר? הפוסט-טראומה בעצם מחשלת אותך לדבר הבא שיקרה. אם המצב עכשיו הוא מצב כזה, שהוא מצב קטסטרופלי, שאתה צריך להיזהר, ואתה צריך מאוד לפקוח עיניים, ואתה צריך להיות חרד ולהיות מאוד מאוד רגיש למה שקורה, וכל דבר יקפיץ אותך, זה הדבר שיגרום לך לשרוד למעשה את אותה קטסטרופה, אם היא תמשיך הקטסטרופה. המוח הזה שכתבה את הידיים של הקטסטרופה הזאת, אומר, יכול להיות שקטסטרופה כזאת תבוא יותר עוד מעט, שישרוד אותה זה רק זה שיהיה כיח. זאת אומרת שמאוד חרד, שמאוד דואג, שמאוד מסתכל ימינו ושמאל לכל רגע, מה קורה, ולא נינוח, כי זה שנינוח עכשיו יאכלו אותו בפעם הבאה, זה אותו אחד שיש לו את האקדח בכיס, כי הוא חי עכשיו בהרלם, ואם לא ישלוף ראשון אז ישלפו עליו, הוא הבן אדם שהכי עשה אדפשן עכשיו. מה הבעיה שלנו? שאנחנו לא חיים היום בג'ונגל, אנחנו לא חיים במצב כזה שזה המקום שבעצם קולה אותנו בתוכו. אנחנו לא מדברים על האלה שחוזרים עכשיו לצפון תל אביב, ולשוהם, איפה שאני אגר, ועוד מקומות כאלה שהם נינוחים וטובים מקבלים, ויכולים לתת לך בעצם מקום רגוע, חדש, שמה שהכרת אותו מקודם. זה, המוח חושב שאתה הולך לחיות עם הדבר הזה עכשיו פה. אם אתה חייב לחיות איתו פה עכשיו, עדיף שתהיה מאוד מחודד בחושים שלך, עד כדי כך, שאתה זה שתשלוף ראשון ולא אתה זה שתמות ראשון. אז זה האדפשן הכי גדול שיכול להיות מבחינה הטבעית שלו. אבל אנחנו היום בעצם בחברה כזאת שמחזירה אותנו חזרה למקום שהוא נורמטיבי שהכרנו אותו לפני זה, ולכן השונים והמוזרים שאנחנו קוראים להם mal-adapted, כאלה שלא הסתגלו, הם לא הסתגלו למקום הראשוני שהיו להם. הם לא יכולים, אם היו חוזרים עכשיו למצב הראשוני שהיה להם שם, שבעצם זה כרגע המצב שהוא נמצא כמו שנקרא במקום תל אביב, צפון תל אביב, או מקום הנינוח הזה, אז שמה הם שונים ולא מתאימים למקום הרגוע. אבל הם בטח לא אשמים. שדיברת העניין הזה של באמת העניין של הקבלה הזאת של הדבר הזה, צריך להסביר מאיפה זה בא. המוח שלנו למעשה,
בנוי מתוך זה, שיש לו כל מיני תכונות שהוא ברר לעצמו, מתוך מה שהוא למד במשך החיים. בואו נביא את זה בעצם בצורה קצת יותר מטריאלית, שנותנת לנו כיוון של טיפול אדיר, עזרה למטפלים, בוא נקרא לזה ככה. וזה העניין של האפיגנטיקה, שממנו יצאנו עם טיפול חדש, שאנחנו עכשיו מנסים ליישם אותו. מה זה אפיגנטיקה? יש לנו גנטיקה, יש לנו 30,000 גנים בעצם, על ה-30,000 גנים האלה, יש 5 מיליון מפתחות, שגורמים להם להיפתח, זאת אומרת להתבטא או לא להתבטא. עכשיו, כל ה-30,000 גנים האלה, לנו להיות באצבע הקטנה שלהם, זה יכול להיות בלשון, יכול להיות בעין, יכול להיות באף. התא שבאף מריח, התא שבעין רואה, התא שבלשון תואם, אבל הם מחריגים את כל הגנים, נכון? כשהם הגיעו לנקודה הזאת, למייקרו-אנביירמנט הזה, מישהו אמר להם, לא חשוב עכשיו מהרגולטורים, לא לכל הגנים להתבטא, רק לקלאסטר, לסוג תאים שמתאימים לתכונה שהם צריכים שם, כן? אם עכשיו, במקום עין, היה לנו אף, במקום אף היה לנו עין, זה קטסטרופה. יש זה מצב של טרטולוגיה, קורה דבר כזה במצבים קטסטרופליים של עוברים שלא התפתחו טוב. תמיד חשבו שזה נגמר בזמן העוברות. וזה התברר, ממש בעשורים האחרונים, עשור וחצי, 2 עשורים האחרונים, שהדבר הזה בעצם ממשיך להתקדם דינמית גם באדם הבוגר. מה משפיע על זה? כל הסביבה שלנו, כל אושיות החיים שלנו, מה בעצם התחביבים שלנו, הרגלי אכילה, המצב הפיננסי שלנו, מה אכלנו, מה שתינו, איזה סמים לקחנו, איזה דברים פרוביוטיקיים אנחנו אוכלים, כל הדברים האלה, כולל העניין של הסימפתיה הסביבתית, כמו שקודם אמרת, שהוא החיוך הזה, כן, שיכול לגרום לתאים לנבול או לחיות, כל הדברים האלה מעצבים לנו למעשה את הסטאפ הזה של הגנים, שאומר מי ייפתח ומי ייסגר. עכשיו, למה זה זיק של תקווה? כי כל התכונות שלנו, שלא באפיגנטיקה, בגנטיקה, הם עוברים על ידי בעצם בזרע ובביצית, על ידי איזושהי התפלגות מנגליאנית כזאת, של אנחנו יורשים חלק מהאמא, חלק מהאבא, איזה יותר דומיננטי, איזה פחות דומיננטי, לכן בעצם אני אומר, אבא, למה אני עושה ככה עם הראש? הוא אומר לי, וואלה, אני לא יודעת, תשאל אמא, ואני שואל אמא, למה אני עושה ככה? אמא, איבני, וואלה, אני לא יודעת, זה בגלל שאמא היא ככה, אז העיניים שלי הם כאלה, והאף שלי הוא כזה, והלשון שלי הוא כזה, מה לעשות? כי אחד מההורים שלי, או סבא או סבתא, היה להם את הצבעים האלה, אם אני ארצה או לא ארצה. זה דבר שאי אפשר לשנות אותו. זה בעצם שינוי גנטי, קוראים לזה מוטציה, כן, בצורה החיובית או השלילית שלה, זה מה שיש זה עכשיו. אבל האפיגנטיקה אומר, שהתכונות האלה יכולות להשתנות. אז באמת על מה אנחנו נשפטים? אנחנו נשפטים על הרצון שלנו עכשיו לסגל לעצמנו תכונה טובה, למרות שיש לי אופי. נולדתי לאבא עצמן, ראיתי אבא שיודע מה להכות את האמא כל הזמן, אני לא אהיה בחיים כזה, הסיכוי שלי להיות כזה, אם אני לא עובד על זה, זה פי 8 להיות יותר, הסיכוי שלי להיות כזה הוא פי 8 יותר מאשר בן אדם שלא חווה את הטראומה. מטורף. אבל אם אני עובד על עצמי, זה נקרא שיבור המידות, אני יכול בעצם ללכת ולעצב את עצמי חדש. זאת אומרת, אני יכול לשנות לעצמי את האפיגנטיקה, ולגרום לעצמי עכשיו לתכונות של חוסן, של נעימות, של טוב, וכו' וכו' וכו', ובעצם לצאת מכל המצבים של הטראומה שלי עכשיו. בשביל זה צריך לדעת איך עושים את זה. כל מה שאנחנו עושים, זה בתוספת של דברים שמשנים לנו למעשה את הביטוי של הגנים האלה. כל הדברים האלה הם אנדוגנים, העקוב מייצר אותם, הם היום מתבטאים אצלנו על ידי תוספי מזון ופרוביוטיקה, והדברים האלה למעשה יכולים לעצב לנו מחדש את המוח. שוב, צריך לדעת איך עושים ומה עושים איתם, אבל זה בגלל שהמוח שלנו הוא דינמי. הוא דינמי במה? באפיגנטיקה. ולכן, אותם אלה שחוו את מה שהם חוו, ונפלו לזה, זה לא בגלל שהם אשמים, זה בגלל שהם היו בסביבה שלא תמכה בהם. יכולים להיות תאומים זהים. אחד יותר פייבוריט של ההורים שלו, כל הזמן ליטפו אותו ועשו לו, למרות שהמצב האקונומי היה מאוד קשה, והשני כל מדי היה כבשה שחורה, תמיד העירו לו, אמרו לו כך וכך וכך, לא אמר שיותר מדי, לא טראומות, אבל תמיד הוא היה הזה שתמיד, ואיך להגיד, היה יותר בצד. שתהיה טראומה, והטראומה, הם יחוו את אותה טראומה, באותה עצמה, אותו אחד שבעצם כל הזמן ליטפו אותו, הוא ישרוד,
הוא יהיה אחרי זה אחד שיש לו חוסן, החוסן הזה יתפתח עוד שהילד. אתה הזכרת את זה גם מקודם, גם בעניין של החלון של ההזדמנויות בגיל שלנו. והשני, שחי בדיוק באותו בית, אבל התייחסו אליו קצת אחרת, הוא בעצם חווה את התורה כזאת שתתבטא אצלו, קצב שהוא לא יכול להתמודד נכון עם הדבר הזה החדש. וזה דבר היום ונורא. אבל זה דבר בגלל שהוא דינמי, ובגלל שהוא תלוי בי, בסביבה שלי, אני יכול להחזיר אותו חזרה לסביבה, שתעצב אותו מחדש. וזה מה שאנחנו עושים. עכשיו עשינו את זה, קודם כל עשינו את זה במודלים של החולדות שלנו, והדבר הזה הוא פשוט מדהים בצורת האפקט שלו, שאין שום טיפול שאני מכיר, לפחות בטח לא טיפול פרמקולוגי, שיכול לעזור לדברים האלה, כן, זה טיפולים פרמקולוגיים מתסכלים מאוד בעניין של הפסיכיאטריה, אבל זה באמת עוזר מאוד מאוד. הדבר השני זה, לא להעניש אף אחד, שאתה עשית כך וכך, כי אבא ואמא, יכול להיות שאתם בגללכם, או החברה לפעמים, כל מיני דברים כאלה שהענישו אותו בכיתה, והוא היה צריך להסתכל, כן, כל הזמן, לא יודע, כיוון מסוים, או שאמרו לו משהו, או שהעליבו אותו משהו, או שפגעו בו אותו משהו, והדבר הזה חלחל, ובעצם משקע מסוים מפעם, הדבר הזה אחרי זה במצב של טראומה אמיתית שקורית, טראומה חיצונית, בוא נקרא לזה, נוספת, יכול לגרום לו פתאום להתפרצות של אותו בעצם דבר שהוא חבוי אצלו בפנים, ולא להוציא את זה, ושלא יצא החוצה, ולהתבטא במצב של קשד, בהתמודדות החזשה שלו עם הטראומה הזאת, שיכולה להיות מאיימת חיים גם בדבר הזה. ולכן לא צריך להאשים אותם. הרבה מאוד פעמים, זה בגלל שהחברה דחקה אותם לתוך מצבים, שהם לא יכולו להם. ואז נמצאים במצב אקונומי, מצב פיזיולוגי, מצב סוציאלי, לא כמו שכולם. ולכן צריך רק לרחם עליהם, להגיד להם, רבותיי, אנחנו לא דאגנו לכם טוב אז, ולא צריך להאשים אתכם, ואנחנו צריכים לדאוג לכם עכשיו טוב, כי אתם חלק מהחברה שלנו. ואם לא ידענו לנהל אתכם טוב את המשא ומתן, את ההתנהלות, כשהייתם לפני זה, אז עכשיו שנפלתם, עלינו האחריות, החברה לבוא לטפל בכם. אותם אלה שהלכו לקרב, והיו ראשונים שם, הם לא למושות, בגלל שהם הפכו להיות ככה, זה בגלל שאנחנו לא ידענו לטפל בעצם בחינוך שלנו. עכשיו, את הכל אנחנו רוצים לתת להם, כי הם נתנו את החיים שלהם, בשביל ללכת להיות שם בקרב, חלקם מתו, אבל יש שיצאו, חזרו חזרה, עם בעצם נכות נפשית, הם מסכנים, ולא להגיד להם אתם נמושות, אנחנו נטפל לכם כל מה שאפשר. אפשר לעשות נעים גם כן בתוך העניינים האלה, וכמה שיותר בעצם לבוא לראות איך אנחנו יכולים לעזור בטיפולים ההוליסטיים, באמת שגם משלבים את החלק של האפיגנטיקה, באמת לנסות לעשות איזשהו, איך שלאור בקצה המנהרות. התחלואה הכפולה שדיברו על זה לפני זה, והחומרים הפסיכודליים, יש הרבה מאוד מה לדבר על זה, אני חושב שהם דברים שצריך לשים עליהם את תשומת הלב, ויש... נראה לי, אבל זה יהיה בעצם אולי בזום... נכון, מסכים איתך, זה אישו בפני עצמו, קודם כל... נושא מאוד רחב. עוררת פה באמת דברים שמאוד מאוד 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 גרמו לי לחשוב בכל רם, אני מקווה שהמחשבות שלי בכל רם נפלו על אוזניים שעניין אותם, אני לא יודע, מאוד עניין אותי לשמוע אותך, בתור פסיכותרפיסט מאוד מוביל ושחווה את הדברים האלה. דרך אגב, זה עוד דבר, המטפלים הם גם כן חווים את הדברים האלה, המטפלים האמיתיים הם חווים ממש פיזית את זה, זה מה ששמעתי, אני בכלל לא שמעתי את זה, אבל אני לא יודע אם אתה תאשר את זה או לא, וזה מה שנותן להם להתחבר מאוד עם הפציינט. אני לא בא מלמעלה, אני לא בא מגדל השן לטפל בך כי אתה מסכן, אני חווה אותך, אני מרגיש אותך, אני כואב אותך, אני באותו רגע מרגיש את הטראומה שלך, וואו, ואז אני יכול לבוא להתחבר איתך, ואז דרך אגב, הדברים הם דברים שבלי דיבורים לפעמים, הם מאוד זורמים, בתווך הזה של מטפל מטופל. אני חושב שזה נקרא מטפל באמת טוב, שיכול לחוות באמת את האדם שמולו. הגדרה מדויקת מאוד, מאוד, באמת אתה מרגיש את זה, אתה רואה, זה... לא, ממש. מדהים לי גם התגובה שלך. לא, הגדרה ממש מדויקת, מטפל טוב, זה מטפל שחווה את השני, שהוא גם עובר את הדברים, תראי, כן, יכול להיות שהמטפל כבר היום פחות מתמודד עם חרדות ודיכאונות, והוא טיפל בזה בעבר וחווה, אבל אם הוא באמת מנותק מהרגשות האלה, הוא לא יכול באמת לטפל, הוא יכול לתת עצות. ברשותך, פרופסור ידיד, אני אגע בשאלה 2 אחרונות ונסיים, כי אנחנו כבר חרגנו בזמן, אבל בוא נאמר ככה, הייתה פה שאלה מאוד מעניינת,
מה הגורם שחרדה מתפרצת לא בילדות ולא בגיל ההתבגרות, אלא בגיל מאוחר, ואני נפגש עם זה המון. ולכן זו שאלה מרתקת. כי שאלה באמת אומרת, לא הייתה לי חרדה, אולי אפילו להורים שלי לא הייתה חרדה, ופתאום בגיל 30, 40 אני רואה שמגיעים אליי המון עם חרדות. וזו שאלה ענקית, כי מה פתאום הדבר הזה החליט להתפרץ? אז התשובה שאני רואה, היא שיש גבול לכמה הגוף יכול, כמה אנחנו יכולים להדחיק רגשות, וכמה הגוף יכול לסבול בלי לפרוק. כי השאלה היא לא איזה טראומה עברתי, השאלה היא האם אני פרקתי אותה, השאלה היא לא כמה אכלתי, השאלה היא אם הלכתי להתפנות, לא כמה שתיתי, הלכתי להתפנות, השאלה היא לא כמה עבדתי קשה, האם אני עכשיו הולך לישון, זאת אומרת, האם יש פריקה תואמת לקליטה, בסדר? ולפעמים אני רואה שאנשים עברו טראומות בחיים, והדחיקו, אפילו נגיד משהו שאולי לא יהיה כל כך ברור, לפרט יהיה קצת ארוך, אבל אני אנסה להגיד שאולי מי שיבין אותי, שיש אפילו אנשים שפיתחו איזה גבורה להתמודד עם החיים, איזה ניתוק מכל החולשה, הם לא רוצים להראות חולשה, הם חזקים, הם לא מדברים את הרגשות הקטנים. לא, אני לא מדבר אפילו על אנשים שזה יותר בולט אצלם, שממש אדישים ומופנמים. מדבר על אדם שיכול לדבר איתך על הכל, אבל עד הרגש הכואב, עד העצבות, עד הדמעה, עד התסכול, עד החולשה. המילה חולשה לא נמצאת אצלו, ולכן הגוף שלו זוכר את זה. הוא מכניס את זה כמו לאיזשהו תא שמאחסן, מאחסן. זה מתחבר לי לכל הדברים במוח באמת, והדבר הזה בסוף נגמר. אין יותר מדי מקום שם, ובגיל 30, 40, בטח שיש לו ילדים, הוא מתחיל להיות חרד, אז מתחילה בעיה של חרדה, בעיה כן, נרשם בגוף, כותבים בו בצ'אט, ודאי, בספר שהוא כתב, הוא ממש מביא את זה, ההצפה כל כך גדולה, ואז אני מוצף, ואז מתחילה חרדה, הגוף מאותת לי, תתעורר, תתחיל לפרוק, כי זה יכול להגיע להתקפי לב, יש משהו מדהים שדוקטור נאדר בוטו, אני מניח שהרבה מכירים אותו פה, שהוא ממש סידר מפה נפשית, כן, קרדיולוג שסידר מפה נפשית בין איבר לאירוע. הוא אומר, יש לך משהו בכיס המראה, זה בגלל אירוע כזה. אני ודאי לי שזה יותר רחב ממה שהוא צייר שם, וגם אם נשאל אותו, אני מניח שזה מה שהוא יגיד. אבל אני חושב שיש תמיד קשר בין כל איבר, כי כל איבר סופג אירועים אחרים, אני גם רואה את זה בנשימה המעגלית, כשאני עושה למישהו ופתאום הוא מרגיש זרמים בידיים או בפה, או חלק פתאום מרגישים שהידיים לא יכולות לזוז, או חלק זרמים בכפות רגליים, או אפילו רק בזרת, או כל הדברים האלה, ולא רק זרמים, אלא גלי חום, מקצוצים, נמלולים, כל מה שאנחנו יכולים להרגיש, והדבר הזה זו תגובה לאירועים שעברנו, ולכן ודאי שחרדה יכולה להתפתח בגילאים מאוחרים יותר, ודאי. נראה לי שנעצור כאן, פרופסור ידיד, אולי נשמע ממך כמה מילים ככה לסיכום. כן, מאוד באמת מעניין הגישה הזאת. אני אגיד לך, העניין הזה, קודם כל זה נכון. הבעיה של פוסט-טראומה זה בעיה של למידה וזיכרון, בעצם זה נצרב לנו בזיכרון. באמת מה שלא עשו פעם, אחרי כל מצבים של טראומה, נגיד מלחמה, מלחמת למשל, כן, יום כיפור, היו אנשים המון הלומי קרב שבכלל לא ידעו שהם הלומי קרב. מתי ידעו? אחרי זה התגייסו עוד פעם למלחמת לבנון הראשונה, אז הם הפכו להיות שבר כלי ממש. עכשיו למה? היום מה עושים? כל פעם שיש לנו מצבים כאלה, מתקשרים לכל אלה שחוו שם את הדבר הזה. בן אדם אומר לך, תשמע, עזוב, אני בסדר, מה קרה? אני דרכתי על גופות בשביל לצאת משם, אבל יש לי יציאות כאלה וכאלה, אבל אני מסתדר, הכל בסדר, אז זה הרבה מאוד הדחקה, אבל המוח זוכר את הדבר הזה, וזה בסוף יתפרץ רק למקום רע, ולכן היום לא אומרים להם, תשמע, אתה מרגיש ככה, תבוא אליי, בסדר? בוא נדבר על עכשיו, כי אם אני מדבר איתך בפעם הבאה שאתה תיפול, יכול להיות שאני יכול פחות לעזור לך, אז היום לא משאים את זה, היום יש את המודעות לזה. הדבר הנוסף הוא שצריך לזכור, וזה דבר בעולם שלי קצת יותר של המוח, המוח עובד בצורה כאוטית, כאוס זה לא בלגן, כאוס זה כוונה לא ליניארי, הוא מאוד מאוד גמיש, במה הוא תלוי? הוא תלוי בסטטוס שלו, זאת אומרת שאתה חווה עכשיו חוויה, עכשיו יש לך בעצם משהו שנמצא בזיכרון, הדבר עכשיו זולג בזיכרון, כי באו חברים שלך לא יודע, מהילדות, והיית איתם בצבא, פתאום מזכירים לך משהו שהיה לפני זה 20 שנה, שבעצם כן, היה חבר שם בטנק, והייתם צריכים לחלץ אותו, הוא היה שבר כלי מסכן, הוא נפטר, ופתאום הדבר הזה מציף את זה לך, ואתה מדחיק את זה, ולא קרה שום דבר. אבל זה קרה עוד פעם, בצורה אחרת לגמרי. בכלל לא חברים ולא שום דבר. ראית סרט, ופתאום ראית איזה טנק, שבעצם עשה גלגול, והבן אדם
במדרון, ויש את השיטה הזאת שבעצם, כן, או תרגולת, שברגע הטנק שלך מתהפך, אז אתה מיד מוריד את אלה שנמצאים בצריח, כן, מפקדים, וברור לי, אתה מוריד את הכיסא שאתה עליו יושב, ואתה נופל למטה אוטומטית, אבל הבן אדם שעשה את זה שם באותו סרט, לא הצליח לעשות את זה, עכשיו הטנק הזה יתגלגל, והבן אדם נלחץ לראש ובאמת נפטר. הבן אדם הזה הזכיר לו מיד את אותו חבר שלו מלפני 30 שנה, זה היה עכשיו בפעם השני זה נפטר. למה עכשיו זה פתאום עבד? בפעם השני זה לא עבד. זה מאוד תלוי בסטטוס. מה זאת אומרת הסטטוס? עכשיו אנחנו עושים הפעלה של גן, הפעלה של תא. התא הזה תלוי עכשיו באיזה מצב אנרגטי הוא עכשיו, עד כמה הוא רגיש, נקרא לזה. באותו רגע שהוא לא רגיש, הוא יגיב בצורה כזאת, או שהוא ידעך, או שהוא לא יגיב בכלל. ברגע שהוא רגיש, אז הוא יקפוץ למעלה, ויהפוך להיות מאוד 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 מרוגש, ומאוד פעיל. הפעילות הזאת יכולה להיות חרדה, יכול להיות דיכאון, יכול להיות פריזינג, יכול להיות גם דברים פיזיים. למה? כי זה תלוי מתי זה יתפרץ לך. כל החוויות שלנו בעצם, חוויות על סטטוס כזה, איך עכשיו פעיל המוח. אנחנו חווים דברים, אפילו דברים מאוד נעימים, כמו למשל שקיעה נוגה. איך אתה חווה את זה עכשיו? תלוי איך אתה עכשיו הגעת לשם. מה המטען שלך רגשי שהגעת אליו? הגעת אליו בצורה נורמלית וטובה ומכבדת ונעימה, מכבדת לך, אז אתה מרגיש מזה טוב. ברגע שאתה לא ככה, הדבר הזה יהפוך לך לטראומה מאוד גדולה. דרך אגב, אנשים מתחתנים, זה השמחה הכי גדולה, יש אנשים שמתחתנים, זה הופך להם לטראומה ממש, שצריכים טיפול. למה? חרדים, מה יהיה? איך נהיה? מה אני אעשה? איך אני אהיה אימא? איך אני אהיה אישה טובה? מה קרה? דבר שבעצם יכול להיות הדבר הכי שמח בעולם, לאותו בן אדם עכשיו, שוב, מבחינת פעילות המוח שלו, הופך לו לטראומה מאוד גדולה. אז זה עוד דבר, למה יש לנו מצבים שכאלה של לייט PTSD או לייט בעצם טראומה, שבעצם השאלה על איזה רקע אנחנו חווים את זה, מה הסטטוס הנפשי שלי שאני חווה אותו. אז זה הפעילות שלי. מדהים, מדהים, מדהים. וואו, היה ממש מרתק לשמוע, ללמוד ממך, יש עוד הרבה וללמוד. גם אני מאוד מאוד שמחתי לדבר איתך, זה באמת היה מעניין, איך להגיד, להקביל באותו תחום, שני אנשים עם שני כיוונים של, איך להגיד, של ידע, אחד יותר באמת בעניין הטיפולי, הפסיכולוגי. אחד עם ניסיון של עשרות שנים כמוך, אז בכלל... טוב, אז אני אגיד שיש גם ערוץ יוטיוב גילוי הנפש, ששם עולים כל התכנים וכל הסרטונים וכל הזומים והפודקאסטים, וגם קבוצת וואטסאפ שקטה, ששם עולות התזכורות, אז מי שרוצה יכול להצטרף, ומי שרוצה שיהיה חלק שני יכול לרשום פה בצ'אט. תודה לכל מי שהשתתף, מקווה שנהנתם. אני מאוד נהניתי. תודה רבה לך פרופסור ידיד, היה באמת מרתק מאוד.